תושבי גבעת זאב, אתם גרים ביישוב איכותי, מטופח ומתפתח, אבל יש מי שרוצה לעצור את כל זה. בעשור האחרון השקיעה הרשות הפלסטינית משאבים רבים בהשתלטות על השטחים הפתוחים, שטחי C, ביהודה ושומרון, באמצעות בנייה של אלפי מבנים לא חוקיים. לצערנו, בשנה וחצי האחרונות, מאז נכנס בני גנץ לתפקידו במשרד הביטחון, לא רק הרשות הפלסטינית שותפה לתופעה, אלא גם ממשלת ישראל, שמסרבת להכיר בבעיה ולטפל בה. חייבים לעצור את זה. כל הבנייה שאתם רואים כאן מאחורה היא בנייה בלתי חוקית, המהווה חלק מהפרויקט הזה ומנסה לחנוק את גבעת זאב. התופעה הזאת לא קיימת רק כאן בגבעת זאב, אלא בעוד מקומות רבים רבים ביהודה ושומרון. על פי נתוני רגבים, בתקופתו של בני גנץ כשר הביטחון, נבנו ביהודה ושומרון מעל 5,000 מבנים פלסטינים לא חוקיים, עלייה של 80% בקצב הבנייה. חייבים לעצור את המדינה הפלסטינית.